עכשיו אתה תדע בדיוק מי אתה. די, מספיק. אמרנו לא נדבר, נכון? אמרנו. למה באת לארץ בכלל? אמרנו אתה שנאת חינם, אתה יודע מה זה שנאת חינם? אתה יודע מה זה שנאת חינם? יש לך כיפה על הראש? לא. אתה לא יודע מה זה שנאת חינם? תבדוק בגוגל אחרי זה, שנאת חינם מה זה. עזוב אותי עכשיו. בא לי מסתכל, עזוב אותי, דפקת את הראש שלי מספיק, דפקת את הראש שלי וואי, מספיק, בזבזתי בחול אדוני. יותר מדי. 10 שקל, אני אתן לך 20 שקל, אני אזרוק לך אותם בפנים, תעזוב אותי. אני אזרוק לך אותם בחוץ עכשיו, תעזוב אותי, יש פה 50 שקל, אני אזרוק לך. אתה לא מבין לשתוק? בשקט. אתה ישראלי, אתה לא יודע שנאת לשתוק. חינם אתה. לא יודע לשתוק. אני אתה שתקתי. שטן אתה יותר גרוע מישראלי אתה. אני שותק. זה נהג מונית אני ערבי, שותק. יהודי, וואי. הוא בא לליין, וואי, בזבזתי הרבה. אני 20 שקל, וואי, בישראל, לא, קודם פה כל- לא יזיינו אותי. קודם כל לא לא, יזיינו. אני לא אצא פראייר בישראל. על- בלונדון אני אצא פראייר ב100 דולר 40 פעם, שקל אבל יותר. בישראל לא אצא פראייר. 40 שקל יותר אתה לוקח בישראל ממני, לא, 40 שם אני שקל. אתן טיפ, בישראל אני לא אתן טיפ. אני זין, אני ישראלי מניאק. על מה אתה חושב, שאני לא נותן טיפ? איך מפה? אני אקח ממך טיפ אני אזרוק לך את כל הכסף שלי, אני אקח. לך? ממך אני אקח טיפ. לך? לא, אני אקח ממך טיפ. לך? אין מה, לא מגיע לך טיפ. לא. שאתה התנהגת, איך שאתה התנהגת. לא, אני לא משנה, לפחות אתה- פעם הבאה שאתה אתה- תהיה בחוץ לארץ, אתה תהיה מנומס לנהג הבא. יגיד לך בוקר טוב, אתה תגיד לו בוקר טוב. זה שאתה שונא נהגי מוניות, אתה ישראלי חרא, זה מה שאתה. איך שאני בא, אתה מה באת משקר לי. לארץ? אתה יודע מה זה משקר לי, שנאת אתה אומר חינם? לי... אתה יודע מה זה שנאת חינם? אתה יודע מה זה 120 שקל? אתה יודע מה זה שנאת חינם? אתה שנאת לנסיעה חינם. של 80 שקל אתה אומר על 120 הזין שקל? שלי 40 שקל שלך, וגם את הכסף שלך אני אזרוק עוד מילה, שב בשקט. 120 שקל אחד אתה מגעיל לי לוקח? הזבל, הרבה זמן. 10 שנים לא היה לי אחד כמוך זבל. 10 שנים לא היה לי אחד כמוך, חרא זבל. אפילו בוקר טוב לא יכול להגיד. בוקר טוב לא אמרתי, אבל אני לא זה חייב. יזיין אותי. לא חייב להגיד בוקר טוב. איפה אני בא? זה יקרא אותי הנהג הזה. לא חייב להגיד בוקר טוב, אני מטייף. מהעיניים עכשיו אל תתנצל לי, אני יודע מי אתה. אני לא מתנצל שום דבר. המבחן האוטומטי זה באותו רגע, זה המבחן. הבנת? אוקיי. יאללה, שב בשקט עכשיו. אתה תשב בשקט, אתה מזיין לי את המוח. אני שיתקתי, אני לא אמרתי שום דבר. אתה לא מפסיק לדבר. למה באת לארץ? אתה לא מפסיק לדבר. למה באת לארץ? תראה, אתה לא מפסיק לדבר. לא מפסיק. אחד כמוך לא צריכים מפסיק. בארץ? עדיין לא מפסיק, אני אומר לך שקט. תשב בשקט, תן לי שקט. יש לנו 5 דקות. תבדוק בסדר? בגוגל מה זה 5 שנאת דקות. חינם. 5 דקות, תהיה בשקט. לא רוצה להיות בשקט. אתה רואה? אתה רואה? אתה אומר בוקר לי. טוב אתה תגיד לי. אתה רואה? שנאת חינם, אתה יודע מה זה שנאת חינם? אתה רואה? למה באת לארץ? אתה יהודי אתה? אתה יש לך נשמה של יהודי? אתה יש לך נשמה של שטן! אתה תן בחוץ לי. לארץ תיתן כסף לא יהודי, אבל בארץ לא! שלא יזיין אותי ב-20 שקל! וואי, בזבזתי בדיוטי פרי, לא! שלא יזיין לא. אותי! לא! הוא בא לליין, בוקר טוב, לא! מה בוקר טוב? איזה בוקר טוב? מה אני פה בוקר בישראל, טוב? מה בוקר הזין טוב? אתה שלי. מפסיק לזיין את השכל. אתה מה מזוודה, אני בוקר מרים טוב? עי כבד, הוא לא עונה, הוא מסתכל עליי ישר לראות, ערבי, יהודי, לא, זה הראש שלו עובד! זה ישראלי מניאק, זה מה שאתה. אתה לא, ישראלי לא, זבל. לא. תראו הנה על בורגס. לא. סע לבורגס פעם הבאה. אל תיסע ללונדון, סע לבורגס. אנשים כמוך נוסעים לבורגס. מספיק, רק די. שתדע, לא, רק שתדע מי אתה ומה הרמה שלך. אני יודע מה אני, אתה לא, אתה בתור תיסע בן אדם לא יכול בוקר טוב, תיסע לבורגס, לא שנאת יכול חינם! אתה להתנהג. שנאת חינם, אל תבוא לארץ, לא רוצים כמוך בארץ. אתה שנאת חינם. אתה יודע מה זה שנאת חינם? תבדוק בגוגל מה זה שנאת חינם. אתה יודע מה אתה מדבר? אתה מדבר כמו זבל חרא. אתה יודע מה זה שנאת חינם? אתה יודע מה זה? שנאת חינם. אתה יודע שאומרים כמו- לך בוקר טוב, תגיד בוקר טוב. זה שנאת חינם. אומרים לך בוקר טוב. מי אתה? הוא מסתכל לראות מי זה. נהג מונית, אומר לי, אתה חייב להגיד לי בוקר טוב. מה זה? מטייף, לא בקושי שמעתי, אני מטייף וזה מה שאני צריך. זה מה אני צריך על הבוקר. על הבוקר זה מה אני צריך. שנאת חינם, תלמד מה זה שנאת חינם. בגלל זה שונאים ישראלים, כמוך, אנשים כמוך. איפה אתה יורד? איפה אתה יורד? בגלל זה צריך לא... איפה אתה יורד? עוד צד. בוא, בצד ימין. יאללה, עוף לי מהעיניים, עכשיו זה שלא יודע מה יהיה. קח קבלה, תעשה מה שאתה רוצה. תלך למשטרה גם, תגיד להם. שנאת חינם אתה. יאללה, 86, אתה רוצה להביא 80? כמה? 78? תביא 78, יאללה. 74? כמה אתה רוצה? הנה הוא חזר מחוץ לארץ, השכן שלכם. הוא רב איתי על 5 שקל, קח. 5 שקל. הנה הוא רב איתי על 10 שקל. הנה הוא חזר מחוץ לארץ. 10 שקל? תראה, השכן שלך חזר מחול, רב איתי על 5 שקל.
הלאה, זריז, זריז. 120 שקל אמרת. זריז כבר. כמה יצא? 80? 80 יצא? 120 שקל? רבתי על 5 שקל. 5 שקל. 5 שקל, אה? לא 40 שקל, לא 40 שקל, לא 45 שקל. אני אשים את כל השכונה, אני אוציא לך. תוציא לי, מה? כל השכונה אני אוציא לך. תוציא. הוא רב איתי על 5 שקל, תביא גברת! כסף, יאללה. יאללה, גברת! תביא הוא רב איתי קבלה. על 5 שקל. קבלה! בן זונה.